לירון כהן שואל, האם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים? טוב, כמובן השאלה הזאת היא שאלה שדמגוגית, שהיא לא באמת אמיתית, אנחנו לא נענה תשובה עליה, אנחנו פשוט נפריך את השאלה מיסודה, אבל בעיקרון השאלה באה עם מטרה להגיד כביכול שהקדוש ברוך הוא מוגבל. או שהוא לא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים, אז אם אלה המוגבלות שלו בזה שהוא לא יכול לברוא, או שהוא כן יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים, אבל אז הוא נהיה מוגבל בזה שהוא לא יכול להרים את האבן הזאת. דבר ראשון, אבן זה דבר גשמי, הקדוש ברוך הוא דבר רוחני. הוא יוצר ומהווה כל רגע את החומריות, אז לא שייך אצלו לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה, כי אם לא, איך היא תהיה ברואה? לאן היא תיפול? על מה היא תעמוד? משהו צריך להוות את האבן הזאת, כי כל החומר הוא מתהווה על ידי הקדוש ברוך הוא. מחדש בכל עת מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא כל שנייה ושנייה מהווה את החומר, הוא מזיז את החלקיקים, את האלקטרונים והפרוטונים והנוטרונים, שמהווים את החומר ויוצרים לנו פה אשליה של דבר מוצק ושלם. אז לכן, לא שייך אצל הקדוש ברוך הוא אי יכולת להרים. טוב, אז מה אני אעשה עם השאלה? איך אני אסביר אותה? יש שתי אפשרויות להסביר שהקדוש ברוך הוא כל יכול והוא לא מוגבל. או שאני אומר את זה על דרך החיוב, הקדוש ברוך הוא כל יכול, או שאני אומר את זה על דרך השלילה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לא להיות כל יכול. אמרתי את אותו דבר בדיוק, רק על דרך החיוב זה הקדוש ברוך הוא כל יכול, על דרך השלילה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לא להיות כל יכול. למה? כי הוא כל יכול. לא שייך אצל הקדוש ברוך הוא חוסר יכולת. למה? כי חוסר יכולת נובע מגבול, והקדוש ברוך הוא לא מוגבל כי הוא המגביל הראשון. ואם יש איזשהו סוג של גבול אצל הקדוש ברוך הוא שהוא לא יכול לעשות, שהוא נמצא תחת מערכת חוקים כזו או אחרת שמגבילה אותו לא להיות יכול לפעול דבר כזה או אחר, הוא לא הבורא. למה? כי אם יש לו גבול, מישהו הגביל אותו את הגבול הזה. כי אם יש גבול שהוא חוזר על עצמו תמיד, זה חוקיות, זה דבר שיש בו סדר, ולכל סדר חייב שיהיה מסדר, כי דברים לא קורים בסדר סתם. אז לכן, הקדוש ברוך הוא לא מוגבל, והוא לא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים, למה? כי הוא כל יכול, וזו התשובה. אבל, באמת אנחנו רואים שיש דברים בעולם שהקדוש ברוך הוא כביכול לא מתערב בהם. אז באמת, יש דברים שהקדוש ברוך הוא אומר, את זה אני לא עושה. כגון להתערב בבחירה של הבן אדם. בן אדם יכול לבחור בטוב, יכול לבחור ברע, והקדוש ברוך הוא אומר, בבחירה שלך אני לא מתערב. החיים והטוב נתתי לפניך, החיים והטוב, המוות והרע, הוא בחרת בחיים. אתה יכול לבחור, אין נתתי לפניכם היום ברכה וכללה, אתה תבחר מה שאתה רוצה. בבחירה שלנו, הקדוש ברוך הוא מבחירה לא מתערב. אבל זה שהוא מבחירה לא מתערב, זה לא מבטא חוסר יכולת שלו להתערב לנו בבחירה. אין לו חוסר יכולת לכלום. הוא יכול לעשות הכל כי הוא מהווה את העולם. רק מה? הוא מבחירה בוחר לא להתערב באותו דבר, והוא נותן את זה כביכול בידיים שלנו. אז תודה רבה לך על השאלה, וזה גם הרחיב לנו עוד כמה דברים נוספים. יישר כוח.